היי חברים, כאן עומרי ויובל מהוויגן פרנדלי. רק לפני כמה חודשים עמדתי מולכם בקונגרס הטבעוני, ביקשתי את תמיכה שלכם בפרויקט הוויגן אקטיב בשביל שנוכל להרים קמפיינים מטורפים על בסיס קבוע שהגיעו לכל הארץ. ועכשיו אנחנו שמחים לבשר לכם. עומרי, מה נסגר עם הרשמיות? תקשיבו, זה מטורף מה שעשינו פה. הרמנו שלט חוצות באיילון, הרמנו את פרויקט ה-VR דרך העיניים שלהם ואת מצעד בעלי החיים הגדול בהיסטוריה. זה רק עניין של זמן עד שהפרויקט הרביעי יגיע, לא? ועכשיו אנחנו שמחים לבשר לכם שפרויקט עולים על התדר יוצא לדרך. בעוד כמה שבועות, הפעם הראשונה בישראל אי פעם יעלה פרויקט רדיו טבעוני שיגיע לכל המדינה. כל יום, במשך חודש, יעלו עשרות השדילים, התדרים הכי מושמעים, והגיעו לכל המדינה. גלי צהל, קלגלץ, רשת ב' 88, 99, 102, 103. ורדיו צפון. בסדר, לא? סיימתי. עד שאנחנו יוצאים סוף סוף מתל אביב. ורדיו צפון. וכל זה לא יכול לקרות בלי התמיכה המדהימה של חברי ויגן אקטיב, בזכותכם זה קורה. ולמי שעוד לא הספיק להצטרף לויגן אקטיב, אתם מוזמנים להצטרף, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. אז שוב, תודה, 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 בשם העמותה. וגם כמובן בשמם של בעלי החיים.